הרבה אנשים השתוממו על הפסיקה של בית המשפט העליון, ובאמצע המלחמה אנשים נמצאים בחזית, מוזר קצת. אתה רואה, אתה מרגיש ממש איזה התחזקות, איזה אחדות, איזה גבורה, איזה מסירות נפש. פתאום באו אלה כאילו לא היה שום דבר בשמחת תורה, ופוסקים פסק דין כזה הזוי. עד עכשיו הם ביטלו חוקים, אמרו, אנחנו מסתמכים על חוקי יסוד. עכשיו הם ביטלו את חוקי היסוד, הם מחליטים. אבל קיבלתי אומץ גדול דווקא מפרשת השבוע. השבוע בפרשה, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, גאולה, הבטחתי לעבוד, קראתי ברית, נשבעתי, לך לפרעה, תוציא את ישראל ממצרים. טוב, פרעה הולך, משה הולך מלא אומץ וגבורה, אומר לעם ישראל, השם אמר, יציאת מצרים, גאולה, קומו, בואו. הם אמרו לו, בסדר, ודאי, מה השאלה? אבל בדרך כולם נשמטים. מגיע למשה לפרעה, פרעה אומר לו, מה? השתגעת? גאולה? נפלת על הראש? מקשה את ליבו. מוסיף שיעבוד על שיעבוד. פרעה, משה בא לקדוש ברוך הוא, אומר, רבונו של עולם, הבטחת לי גאולה, מה זה? הולך הפוך. אמר לו, הקדוש ברוך הוא, חכה, זה דרכה של גאולה. כשהקליפה רואה שסוף דרכה מתקרב, היא מקשיחה. כשפרעה מבין שהוא הולך כעת לאבד את כל העם ישראל, אז הוא מקשיח את ליבו. אבל הוא אמר לו, להפך, זה סימן של גאולה. אז כמובן, פרעה זה לא בית המשפט העליון, אבל השיטה היא אותה שיטה. יש אנשים שהם, סליחה על המילה, עריצות, אף אחד לא מינה אותם. מי שם אותך? מי מינה אותך לבטל את רצון הציבור? אף אחד. אתה לקחת לעצמך בעריצות את הסמכות הזאת, שהיא לא שלך. הציבור חושב אחרת, רוב העם חושב אחרת, זה דמוקרטיה. דמוקרטיה זה גם הלכה. על פי רבים מתים פוסקים הלכה. והם מקשים את ליבם, אבל הקשחת הלב זה בגלל שהם רואים שסופם קרב. סוף העריצות קרב, לא סופם, סוף העריצות קרב, ומשטר צדק ואמת יהיה פה בארץ במהרה, והשיבה שפתח כבראשונה ויצח כבתחילה, אמן.